שלום לכולם, הכנתי לכם מצגת קצרה לנושא האחרון בהתנהגות צרכנים שנקרא תועלת המוצר. בעצם מסביר סוגים שונים של תועלת שיש לנו הצרכנים מהמוצרים. בואו נתחיל. התועלת הראשונה שאנחנו יכולים להשיג ממוצר נקראת תועלת שימושית. זו בעצם התועלת הבסיסית שמפיק הצרכן מהמוצר. פטיש כדי לדפוק מסמר, מעיל כדי לחמם אותנו בחורף, מכונית כדי לקחת אותנו ממקום למקום. אבל בנוסף לכך יש לנו עוד תועלות. כמו למשל, התועלת השנייה, שהיא כבר תועלת פסיכולוגית, נקראת תועלת הצורה. זו תועלת פסיכולוגית שמסופקת לצרכן בעקבות השימוש במוצר, במערכת הסמלים הפסיכולוגיים שאותו מוצר מעניק. אוקיי? התועלת הבסיסית של שעון זה לדעת מה השעה, אבל התועלת הנוספת, אם אני קונה רולקס למשל, יש לה תועלת פסיכולוגית די משמעותית, על המעמד שזה מסמל, על הכבוד שאני מקבל, על התחושה הפסיכולוגית שאני חש, הדימוי העצמי שלי, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? רוב המותגים היום עובדים על החלק העיקרי ביותר של התועלת הפסיכולוגית, ולא רק של התועלת השימושית. וגורמים לנו לקנות את המוצרים כדי להשיג את אותה תועלת צורה ותועלת פסיכולוגית מהמוצר. אם תחשבו, תראו שהיום כמעט לכל מוצר יש בעצם תועלת פסיכולוגית די משמעותית. תועלת הבאה היא תועלת זמן. תועלת הזמן של המוצר מאפשרת לצרוך את המוצר במועד הנוח ביותר לצרכן. ככל שלמוצר יש זמן מדף ארוך יותר, כך גדלה תועלת הזמן שלו כמובן. דוגמה, חלב עמיד, היום המון מוצרים הם עמידים ואפשר להחזיק אותם על המדף, אם בחנות ואם בבית להרבה זמן. התועלת הבאה היא תועלת בעלות. תועלת בעלות מעניקה לצרכן בעצם תחושה של בעלות על המוצר שרכש. כאשר מוצר שייך לנו, נייחס לו ערך רב יותר ממה שמייחסים לו אחרים. אפשר לקרוא זה גם אפקט הבעלות. אוקיי? הרבה משווקים עובדים על הנושא הזה, אפילו יש את אפקט הבעלות המדומה. אני אסע על רכב יום אחד לנסיעת מבחן וכבר אני ארגיש איזושהי בעלות עליו, אני אקח מוצר לניסוי לכמה ימים, כבר תהיה לי איזושהי תועלת בעלות ואני ארצה לקנות אותו, אני ארגיש יותר ויותר מחובר אליו. עוד דוגמה אחת למשל, זה נושא נגיד אנשים שמוכרים רכב יד שנייה, תמיד ייתנו מחיר יותר גבוה מאלה שרוצים לקנות אותו, כי המוצר הוא שלהם ויש להם קשר רגשי אליו והערך הכספי הוא רב יותר מאשר אלה שעדיין לא מחזיקים ברכב. אבל רגע אחרי שתקנה את הרכב גם אתה תרצה למכור אותו ביותר יקר ממה שבעצם שילמת עליו דקה לפני, כי הוא שלך כבר והוא שייך לך וזאת תועלת בעלות. עוד דוגמה שתועלת בעלות שעובדת חזק מאוד בשנים האחרונות זה מה שנקרא אפקט איקאה. זאת אומרת שככל שנשקיע יותר בתהליך הרכישה והבנייה של המוצר, כך נפתח אליו רגש בעלות חזק יותר. הרבה מוצרים של עשה זאת בעצמך, שכמובן המפורסמים ביותר הם של איקאה, עובדים ככה. זהו, עד כאן המצגת הקצרה, אני מקווה שזה היה מובן. אם יהיו שאלות אתם מוזמנים לשאול אותי בשיעור הקרוב. תודה רבה, להתראות ובהצלחה.